הגרסנים. לא, אני אעשה ככה. כן, לא, ואני... תסירו, ואני עושה כאילו אני שרה. מוכנים? וואו. אבל לא יודע מה זה מחוקה לגמרי. תביאו גם אלוהים, אתם זוכרים את האסירים. לא, אנחנו מעבודה תוכן. יאללה, נו. אנחנו פשוט לא נתחיל. מוזיקה? לא. אני גזלת. אפילו נולד לך תמיד, זוכרים לנו את החיים. זה לא משנה לך, מה שחשוב עליך וניתן לך, ורצנו מינימום הגינה. אהבה זה מוזיקה, בלי חיים ומוזיקה, לא חיים מופתים מוזיקה, ולא חיים חזק, יהיה חיים. טוב עולם, מה טוב כולם, אני יורד מן עמודי, אני כבר ילד אמיתי, כמו כל הילדים. ילד שאוהב את העולם, והעולם אותו אוהב מכל הלב. יאללה, זה יכול להיות מה זה מגניב. יאללה, רכבת, יאללה. יאללה, סירי אור! סירי אור! יאללה, דורה, דורה, דורה! דימלה! לא, דימלה זה מצחיק. לא, מה זה לא יודעים את זה? פשוט תפקו בצפון. לא, חייך להצלמה. רגע, חכו לך. תעמדו ברכבת ועשיות. פשוט תעמדו, אל תחזיקו אחד את השני. קצף, קדימה קצף. לא, בוקר טוב עולם, בוקר טוב עולם. בוקר טוב עולם, יואו. בוקר טוב עולם. ואנחנו קבוצה של מונגולים. וואו! איך צוחק? שכח לסגור. יאללה.